ואתה שם נעימים הוא יכול להיות גדול מכולם. יגידו אליה, הוא מיד יסתובב, כן, אבא אני שומע, כן אמא אני שומע, מה את רוצה? לא להתעלם, אם מדברים צריך מיד לענות, תראה שאתה גדול, תראה שאתה שומע, מקשיב, מבין ועושה כל מה שאומרים. ככה זה אדם גדול. אותו דבר, גם לוקחים ספר וקוראים הלכות. צריך לעשות כך וכך כי אני ילד גדול. אז לעשות. וכך תראה לנו שאתה ילד גדול, תראה לכל עם ישראל שאתה ילד גדול, וכולם ידעו שאליה ילד גדול. אליה הוא חלק מאליהו הנביא. יהיה גדול בעם ישראל כמו אליהו הנביא. אמן. וכן יהי רצון ונאמר אמן. אליה סבא נשיקה.